אם יש לנו סודות אחד מהשני, מצחיק שאתה שואל דווקא את זה, כי יש דבר אחד ש... או, אל תתחילי עם זה. מה זה? הוא שאל. לא נכון, הוא שאל איך הכרנו. אבל על זה בא לי לענות, מה תעשה לי? הוא אף פעם לא הסכים לגלות לי מה סוד הכוח שלו. הסברתי לך, מאמיני לא יכול, זה סוד. לא מאמינה שיש לך סודות ממני. לא בשיער. תדעי שסודות זה דווקא טוב למערכת יחסים, זה שומר על המסתורין. לילה אחד הוא אמר לי שאם יקשרו אותו בחבלים רטובים, הוא יאבד את הכוח שלו. בוקר אחרי אני קם ובום, פלישתים עליי שמשון. שני פלישתים קושרים אותי בחבלים רטובים, מטורף. כן, זה מטורף. בחייאת לילוש, אני יודע שאת בן אדם רציונלי שבז לכל הממבו ג'מבו הרוחניקי, אבל יש מקרים שחורגים מכללי המדע הידועים לנו. אבל איך יכול להיות שבלילה אני מגלה לך בסוד, ובבוקר מישהו עושה לי את זה? מה זה אם לא טלפתיה פסיכית? טלפתיה? מה, אין לזה הסבר אחר? לא בשיער. סליחה. ושלא תחשוב שאחרי זה גילה לי את האמת. נו, הסברתי לך, במערכת יחסים חשוב שיהיה קצת סודות, לא הכל צריך לדעת. לילה אחד השקרנון הזה אומר לי שאם יקשרו אותו בחבלים חדשים... חדשים מהניילונים. אז הוא יאבד את הכוח שלו. אני קם בבוקר למחרת ובום, פלישתים עליי שמשון, שני פלישתים עליי קושרים אותי בחבלים חדשים. מהניילונים. מדהים או לא מדהים? מדהים. בחייאת לילוש. אני יודע שאת לא מאמינה בעל טבעי, ושאת תמיד אומרת שכל תחום המאגיה והפסאודו-מדע היא תעשיית שקרים שמבוססת על ניצול של אנשים רפאי שכל. אבל דחי לה, איך את מסבירה את מה שקרה פה אם לא... פארה-פסיכולוגיה, מה זה ההסבר היחיד? לא בשיער. אין, רק את מבינה אותי, דלילוש. נכון. מה שהיא לא יודעת זה שהכוח שלי הוא בשיער. אם היא חותכת לי אותו, הלך עליי. מה שהוא לא יודע זה שהלילה אני עושה לו גלח על הסכין, לא משאירה לו סחת על הגוף, ומחר באים כמה פלישתים ומוציאים לו את העיניים בכפית. מה אמר? זה סוד. אבל אני רוצה... סודות זה חשוב למערכת יחסים. אולי לא אמרתי לך את זה לפני, אבל לא בשיער. נכון.